הפוטנציאל המדעי של ישראל לא יסולא בפז. המדע והטכנולוגיה יעבו את הענף המרכזי בקיום העתידי של ישראל. ארץ אינה צומחת, חוכמה צומחת. עם שיש לו מעט אדמה זקוק למדינה שיש בה הרבה מדע. כבר היום ישנן התחלות חשובות בישראל בחמש התעשיות המתחדשות בעולם: אנרגיה, מים, ביוטכנולוגיה, הוראה, ביטחון פנים. אקח לדוגמה תעשייה אחת, עשויה להיות התעשייה הגדולה ביותר בעתיד, והיא מתחילה במחקר תאי הגזע. חברי הכנסת, אני יודע שתלו חיוך על פניכם אם אגיד היום שהעולם מחפש דרך לכינונה של תעשייה של חלקי חילוף לגוף ותאי מוח לראש. חברים יקרים, ישראל תופסת כבר היום מקום מכובד במחקר הזה. היא במקום השני בעולם לאחר ארצות הברית ולצידה של בריטניה הגדולה. מתוך 20 הפרסומים המדעיים החשובים של השנה שחלפה בתחום הזה, מתוך 20 אלה, 10 באו מישראל, חצי. המדע הוא היום הכוח המוביל בעולמנו. החלומות הגדולים ביותר מחווירים לעומת חידושי המדע. המדע למעשה עולה על הדמיון. ומי כמון הישראלים יודעים לשבור ולצלוח את גבולות הדמיון. כל מעשה בני אדם בחלום יסודם, אמר הרצל. ובכל העולם יצא שמנו גם כחולמים וגם כמגשימי חלומות.